בסדר? הלאה, מספיק. יאללה, על הכדור. על הכדור. תעמוד עליו. לא עם השפיצים, אתה לא יכול עם השפיצים. תעמוד על הכדור כמו שצריך, עם כל הרגל, בדיוק. תקרב את הכדור. לא, אתה לא עושה את זה טכנית נכון, זה לא שאתה לא מספיק חזק. תתאמן. אתה רוצה שאני אראה לך עוד פעם? בסדר. תמשיך, עוד פעם אתה עם הצעקות שלך. תתרכז וזה יצליח. אתה עושה את זה לא נכון, תניח את כל הרגל. אתה מוכן להפסיק עם התינוקיות שלך? כל הרגל על הכדור, קדימה. יפה. יופי. בסדר גמור, אבל זה מחזיק לך את הגוף. זה גורם לך להחזיק את הגוף. שש פעמים תעשה. תיישר את הרגליים, תנסה ליישר את הרגליים. בסדר. קשה?